כן, עוד שנייה, אתה רצית קודם להגיד משהו? בסדר, זרם, אוקיי, זרמנו, כן, אוקיי. אז בעצם... יש רק שתי אפשרויות, או שהרצון שלך בא ממך או שלא. אוקיי. נכון? לא נזרום. אם הוא לא בא ממך, אין לך בחירה. אם הוא לא בא ממני, אין לי בחירה. אם הוא בא ממני, יש לי בחירה. אם הוא בא ממך, יש לך בחירה. אוקיי, אז איפה יהיה? אז בוא נבדוק, מה זה רצון? מה זה רצון? הוא בא ממך? תסתכל לתוכך, הוא בא ממך? תנסה לחשוב, תנסה לבדוק מה אתה מרגיש, אחר כך נבדוק ברמת האמת אם הוא בא מתוכך או לא. אני לא יודע מאיפה הוא בא, האמת היא, אני לא יודע מאיפה הוא בא. אז בוא ננסה להבין מה זה רצון, לדוגמה, אנחנו לא יודעים אם הרצון בא ממנו או לא, נכון? בוא ננסה להבין מה זה רצון, מה זה רצון. מה זה רצון? אתה יודע מה זה רצון? אנחנו מנסים להבין מאיפה בא הרצון, כמו מי יצר את הזמן. תראו את האנלוגיה. שאלנו מי יצר את הזמן. אמרתי לו, כדי לשאול, כדי לדעת מי יצר את הזמן, צריך לשאול מה זה זמן. כדי לדעת מי יצר את הרצון, צריך לשאול מה זה רצון. מה זה רצון? לא, אבל רב ותמיד זה אותו תהליך. זה תמיד אותו תהליך. כאילו, אם שאלו מה זה, אז אפשר לתת איזה כל מיני... רגע, חכה. אז נשאל מה זה המילים ה... אז אני, זה חלק? חכה. אני רק רוצה שתבין בתהליך, תראה, זה תמיד אותו תהליך. לדעת מה יצר אותו, כל מיני זמן, מהו, מה זה הדבר הזה. אז לא לשאול, לפי שאתה שואל מה זה יצר אותו, לשאול מהו? כדי לדעת מה יצר אותו, אתה קודם כל חייב לדעת מהו. מה יצר אותו זה תוספת על מהו. הוא שולחן ויצר אותו הנגר, אבל אם אתה עוד לא יודע מה זה, איך אתה יודע מה יצר אותו? מה זה רצון? מה זה רצון? בסדר, אז אנחנו שואלים, נו, מה זה רצון? אבל רצון, כאילו, יצר אותו אני? חכה, קודם כל מה זה? מה זה? לפני מי יצר אותו? אני אסביר לך, כשאני אומר לך תשאל מה יצר את הרצון, זה כדי להוביל אותך לשאלה שתשאל את עצמך מה זה בכלל רצון. כשאני אומר לך תשאל למה אתה רוצה, זה כדי להוביל אותך לשאלה מה אני, מה זה רוצה. ואז תשאל מה זה אני רוצה, ואז תשאל מה זה אני, ואז תשאל מה זה יש, ואז תשאל מה זה אין. אתה מבין? לכן אני אומר לך שאלה מכווינה שתוביל אותך לשאלות יותר עמוקות. אוקיי, אז איפה אני? כן, מה זה רצון? מה זה רצון? נו, מה זה רצון? ביטוי של אני? לא יודע, חכה, יכול להיות. מה זה ביטוי של אני? רצון זה תחושה? נכון, אבל לפחות אני... אני יצר אותו, כאילו. למה לא? חכה. מה זה רצון? אני רוצה... מה זה אומר ביטוי של אני? מה זה נקרא ביטוי של אני? זה חלק מהאני. זה חלק מדברים של... מה זה אומרת חלק? אתה זה הרצון שלך? אתה רוצה לאכול כרוב, אז אתה רוצה, אז מה זאת אומרת, שאתה זה רוצה לאכול כרוב? כאילו זה אתה, שאתה רואה, אתה אומר, הנה, רצון לאכול כרוב זה אתה. אתה זה הרצון. זאת אומרת, הרצון שלי, נכון? הגוף שלי, הרכב שלי, הרצון הוא, של, אז הרצון הוא שלך, הוא לא אתה. הוא חלק ממך. אמרת שהוא חלק, חלק. מה זה חלק ממך? הרי הכיסא זה חלק ממך? הוא חלק ממך? כן. הוא לא חלק ממך. הוא שלך. הוא לא חלק ממך. הוא חלק ממי שאתה חושב שאתה אולי, אבל הוא לא חלק ממך. הגוף שלך לא חלק ממך. אתה אומר, זה שלי. אז זה לא חלק ממך. רגע, אתה זורק פה עובדות רק על בסיס זה שכך אומרים מבחינת ביטוי. בואי נבדוק. אוקיי. ברמה הלוגית זה פשוט שזה לא רואו, כי זה שתי ישויות נפרדות. איך אתה רואה את זה? אתה יכול להיות עם רצון או בלי רצון, נכון? הוא יכול להיות עם רצון, יכול להיות בלי רצון, זאת אומרת, זה לא רואו. הבנתי, אני יכולה להיות עם שיער ובלי שיער, קיומו לא מחייב את הרצון. בשיער זה לא אני. ברור. זה שתי ישויות נפרדות. יש ישות של... יש ישות. קודם כל אנחנו שואלים מה זה רצון. יש ישות של רצון, יש תודעה, ויש רצון שמחובר לתודעה. אבל זה לא שהרצון זה התודעה, זה לא חלק מהתודעה. יש תודעה ויש רצון, ושתיים, שתי ישויות... זה לא שהרצון זה חלק מהתודעה. מה? לא שהרצון זה חלק מהתודעה. אז זה לא חלק ממך. רגע, טוב, מי זה אתה? כן, זהו, מי זה אתה? אתה זה התודעה, לא? או שאתה זה המכלול של התודעה והרצון? אני זה הכל, כל הדברים. אוקיי, אז מי אתה? אז אתה לא קיים בכלל, אתה בסך הכל רצף של דברים שהחלטת שזה אתה. מי זה אותו אחד שאומר אני? שאתה אומר אני, מי זה אומר אני? זה עברנו את הרצון. לא, אוקיי, אז בוא נחזור לסיפור הרצון. מה זה הרצון? מה זה רצון? נו, מה אנחנו יודעים על רצון? נו, מה זה רצון? רצון זה חוויה של תודעה. רצון זה תחושה. כמו שיש כאב,
יש אהבה, יש שנאה, יש רצון. זה חב, זה מה שנקרא, זה פרופרטי של משהו. יש לך את האובייקט המרכזי שהוא התודעה, הישות שאומרת אני, שהיא חובה רצון, חובה היעדר רצון. איך שומע מה שאמרת? כי זה לא חלק. אבל לא, כמו שיש כאב, יש רצון. הכאב הוא לא, הוא לא חלק ממך. הוא לא חלק מאותה ישות. זה לא שיש ישות שמכילה בתוכה את הרצון. יש שתי ישויות נפרדות. זה חוויה של האני? שאני אסביר לך. נגיד שאתה רוצה מיץ. זה אומר שיש לנו שלוש ישויות. את זה שרוצה, את המיץ ואת הרצון שמחבר ביניהם. יש שלוש ישויות נפרדות. יכול להיות מיץ בלי שתרצה אותו. אתה יכול להיות בלי לרצות את המיץ. כאילו, יכול להיות, זה לא קשור. יש שלושה גורמים, זה נקרא חשק, חושק ונחשק. אבל אתה אומר, יש את התודעה? יש את הדבר שמולה, ויש את הקשר ביניהם. זה יכול להיות קשר רגשי, יכול להיות קשר שכלי, יכול להיות קשר של ידיעה, יכול להיות קשר של רצון. כן, בגלל אני אוהב, אז יש את התודעה, יש את... כן. אוקיי, אז איפה היינו? איפה היינו? רצון, מה זה רצון? אז מה זה רצון? רצון... בוא אני אפשט לך, בוא נקצר. רצון זה משהו שקיים. רצון משהו שקיים, אנחנו יודעים שהוא קיים. בסדר? מה זה אני? משהו שקיים. מה זה שולחן? משהו שקיים. זה המחנה משותף הנמוך ביותר, נכון? משהו שקיים בתוך מקום וזמן. אוקיי. בסוף התהליך אתה קודם כל... עכשיו, מה... בסוף, בסוף, בסוף התהליך אתה מבין שכרגע כל מה שקיים זה ישות אחת. כרגע. לא נוצר מישות אחת, זה כרגע ברובד מסוים, אם תתחיל לקלף. ברמה החיצונית יש דומם וצומח וחיים מדבר. יש אתמול ולפני ואחרי. ויש רצון ואין רצון. אבל מה זה רצון? מה זה אין רצון? ממה עשוי הרצון? ממה עשוי האין רצון? יש רצון ואין רצון. אם יש רצון, זה אומר שיש אין רצון. אם יש רצון, אם לא היה אין רצון, אז אין דבר כזה רצון. אם לא היה הפך לרצון, לא היה דבר כזה רצון, נכון? היה להיות קונטרס. אם היה רק רצון, בלי אין רצון, אז מה זה רצון? לא, יש, אם יש רצון, יש אין רצון. עכשיו, מה עשוי הרצון? ומה עשוי האין רצון? זאת אומרת שיש ישות אחת... קיבלנו תשובה מה זה רצון? כן. הוא קיצץ את התהליכים. מה זה רצון? אני אסביר לך. תדמיין רצון, דמיין, מה שאתה רוצה, דמיין. דמיינת. דמיין אין רצון, תדמיין שאין רצון, דמיינת. תדמיין את שניהם בבת אחת, זה רצון. רצת לסוף התהליך עכשיו. נכון, כי רציתי לקצר. אבל אני אומר שאתה לא יכול להגיד מה זה רצון. אתה רוצה לדעת מה זה כל דבר? כל דבר זה הוא וההפך שלו בו זמנית. זה הדבר. טוב, זה השורש. זה לפני הפיצול. הרצון והאין רצון חייבים להיות עשויים מאותו דבר. שבו אין הגדרת רצון, שבו אין הבדל בין יש לאין רצון. זה לא עונה על כלום, כי מה זה רצון? אם כשאתה היית רוצה שמישהו לא יקלל אותך, סבבה, היית מבין, היית מבין. אתה לא רוצה ללכת לסוף, בוא נתחיל מההתחלה. לא, רוצה לתהליך. בסדר, אנחנו הולכים לתהליך. אתה לא יכול להגיד מה זה רצון. מה? אתה לא יכול להגיד מה זה רצון, אתה אומר שהוא תלוי במשהו אחר. נכון. זה ההסבר, אתה לא יכול להגיד מה זה. אז עניתי לך מה זה. אתה רוצה לדעת מה זה בסוף? אז אתה כן רוצה לדעת מה זה בסוף. לא, אתה רוצה לתהליך עצמו. אתה אמרת, אל תגיד במה זה תלוי, איך זה נוצר, תגיד מה זה. אמרתי לך, אתה לא חייב מה זה, תמיד תגיד במה זה תלוי. אוקיי. זה מה שאמרת. אל תתפס להגדרה. אני מבין שאתה מנסה להאחז במשהו. אל תנסה להאחז, תנסה להבין. תיקח את מה שאומר, תבין הפוך, זה עדיף מאשר שתאמין לי. ההגדרה, אין זה מהלשון של ההגדרה. אל תנסה להתאפס למילה, אל תנסה להתאפס למה שאומר למילה. הוא אמר, לרצון, כי זה לא... אתה לא יכול להגיד מה זה, להגיד מה זה שום דבר, אתה לא יכול להגיד מה זה. למה? זה כמו לשאול למה. לא הבנתי. זה למה ולמה. הוא אומר שאת הרצון עצמו אתה לא הגדרת, מה זה רצון? עזוב מאיפה ממה, מה זה רצון? אני אסביר לכם משהו. אני יום אחד הבנתי למה אני לא מבין. מה הבנתי למה לא מבין? כי אמרתי, כי השורש הוא לא מובן. אז אם השורש לא מובן, איך תבין משהו? אם הבסיס לא מובן, אז איך תבין?
אם אתה לא מבין מה זה כלום, אז איך תבין מה זה משהו שהוא ביטוי של כלום? הרי את הכלום אתה לא מבין. אם אתה לא מסוגל לחשוב על כלום, אז איך תהיה מסוגל לחשוב על... איך תהיה באמת מסוגל להבין משהו שהוא ביטוי של כלום? אני אראה לך דוגמה אהבה. כמה ספרים נכתבו על אהבה? ערימות, ערים של ספרים נכתבו וה... בפשיטות, בפשיטות. רצון, רצון. שנייה, אני רוצה להגיד לה, רצון זה חלק מהמציאות, נכון? זה אחת מהישויות... למה אתה לחוץ? חכה. לא, אתה... כאילו, אתה מוריד אותי למטה, שזה לא חלק. כי זה כן חלק. מהמציאות, לא ממך. אמרת שזה חלק ממך, מהתודעה. לא חלק מהתודעה. אז ממה? חלק מ... מסך כל הדברים שקיימים. כן. בסדר, נכון? רצון כמו שולחן, כמו תפוח, זה חלק מסך כל הדברים שקיימים. ומה זה כל מה שקיים? זה החיבור של כל הדברים ללא ההפרדה שלהם. טוב, הוא קיצר את זה עכשיו. לא, בפשוט. יכול להגיד את זה הכל דבר. מה? יכול להגיד את מה שאתה אמרת עכשיו לרצון על כל דבר. נכון, אני אגיד לך את זה על כל דבר. כי זה באמת נכון. אז אין הגדרה לרצון. אין דרך להסביר מה זה. הסבר, רצון, אני אסביר דוגמה. התמונה היא סך מכל חלק הדברים. את רוצה. את רוצה שנגיד לך. את רוצה שנגיד לך. שנייה, שנייה. כשאתה שואל אותי שאלה, אתה מצפה שאני אענה לך באיזושהי תשובה. נכון, אתה אומר מי זו, אתה רוצה שאני אסביר לך, אבל אני שואל לך מה זה רצון, אני רוצה שתסביר לי מה זה רצון. כמו שאתה מצפה שאני אסביר לך מי אני. מה זה אני? מי זה הוא? מה זה איך? מה זה למה? צריך להיות הסבר. לא יכול לתת תשובה שהיא תשאל שאלה, אבל לתת תשובה שהיא מחיצה את הכל בפנים. אבל זה התשובה. אני רוצה להסביר את מה שהיא שאלה. אני רוצה להסביר מה זה רצון. לא, אני רוצה להסביר את מה שהיא שאלה. אני יכולה להסביר מה זה רצון. אני יכולה להסביר מה זה רצון. את שואלת שאלה, אני רוצה להסביר, אני רוצה לחדד את מה שהיא שאלה. היא שאלה כזה דבר, שאלנו מה זה רצון, ואתה ענית תשובה שהיא נכונה לגבי כל הדברים. בעצם לא ענית לגבי הרצון. כי בעצם כמו, מה זה רצון? מה שזה שולחן. אבל זה לא, זה נכון לגבי כל הדברים, זה לא רק הרצון. אז אגיד לך משהו, כדי להבין מה זה הרצון, קודם כל את צריכה להבין מה המהות הפנימית שלו. אם את לא מבינה מה המהות... רגע, חכי. אבל המהות הפנימית שלו היא המהות הפנימית של כל הדברים. ועד שלא תביני מה המהות הפנימית של כל הדברים, לא תוכלי להבין מה זה רצון. לכן אני חייב... רגע, מה? הבנת מה המהות הפנימית של כל הדברים? מה המהות הפנימית של כל הדברים? מה זה אומר? זה הכל ולא חלום. מה זה אומר? לא סיסמאות, מה זה אומר? זה לא סיסמאות, אני אומר, אתה יודע. מה זה אומר? בשפה שהיא מנסה להגדיר משהו שהוא לא מוגדר הרי, נכון? למה לא מוגדר מאוד? למה לא? לא קשה, תסביר לי. זה מקמת את זה, גם השיחה הזו מקמת את הדבר המאוד מאוד גדול הזה למילים. נגיד, נגיד. לא יושבים אנרגטית עכשיו לחווים את זה, כי יכולנו גם לעשות את זה. יכולנו להרגיש את החוויה ולא לדבר עליה. שזה משהו קצת אחר. לא. יכולנו. נניח, לא. יכולנו, כי זה הכל. בעצם, גם החוויה האנרגטית היא הכל. בואי לא נעבור עכשיו נושא. לא, אבל... אני אומר שלפני... תקשיבי, לא יכול להיות שאת תביני את המהות של הדבר בשלמות, בלי להבין את הביטוי שלו, ועדיין אין לך שאלה לגבי הביטוי שלו, זאת אומרת. אבל לא יכול להיות. לא, זה לא נכון. הסיסמאות האלה זה לא... זה לא סיסמה. אתה אומר שזו סיסמה, אני אומרת שזו חוויה. אבל בואי נבדוק. לא יכול להפריך את החוויה שלי. אני יכול. אתה לא. אני אגיד לך איך. איך? כי אם היית בטוחה. הסיבה שאת שואלת את השאלה, זה כי את אומרת, אולי אני כן יכולה להגיע להבנה מוחלטת. לא, אני מבינה את הדברים. אני מנסה, אני פתוחה מספיק בשביל לעשות לי להבין אותם, לראות, אוקיי? דרך נוספת להגיע לאמת, לאותה אחדות שאנחנו מדברים עליה. בואי נתחיל מההתחלה, שנייה, בואי נתחיל מההתחלה. השאלה הייתה כזאת, מה זה רצון? נכון. אני עניתי שרצון זה בעצם, עניתי תשובה שהיא נכונה לגבי מה זה שולחן. את אמרת, למה את עונה לי תשובה שהיא נכונה לגבי? כן. שהיא לא יכולה להבין מה זה רצון, עד שהיא תבין את הביטוי שלו. עד שהיא תבין? עד שהיא תבין את המהות. את הדבר שמנו עשוי הכל. אבל, כאילו, אני לא יודע אם הסברתי את זה מספיק על זה. אבל זה התהליך שנתת, להבין מה זה רצון. אז איך היא תבין מה זה רצון, היא לא, כאילו, אתה אומר, צריכה להבין את המהות. באמצעות השאלה, מה זה רצון, היא תבין מה זה המהות. היא לא אמורה להבין מה זה רצון. בזה שתבין שאין. באמצעות השאלה, מה זה רצון, באמצעות זה היא תבין את המהות. הנקודה היא שאתה מגיע בסופו של דבר להבנה שהכל זה אחד וכל מה שבעצם דיברנו, כשאתה מנתח ואתה מבין שאין לזה הגדרה ולזה אין הגדרה ולזה אין הגדרה, אז בעצם לכלום אין הגדרה, אז הכל זה אותו דבר. זו בעצם
כולם אומרים הרבה דברים. השאלה מה זה, הנושא פשוט. השאלה מה זה רצון, היא לא כדי שתבין מה זה רצון כישות נפרדת, כי אתה לא יכול להבין מה זה רצון ולא מה זה שולחן. השאלה מה זה רצון, זה שאלה מכווינה.